אוקיי, שלום לכולם, שמי עדי שמעוני, אני מפתח בתחום, אני עושה את צעדיי הראשונים בימים אלו לקונטריביושן לביטקוין קור, עוד לא תרמתי כלום, אבל אנחנו מתקדמים לשם. אנחנו נדבר היום על מיני סקריפט, שמיני סקריפט זו שפה שפותחה לטובת כתיבת סקריפטים מורכבים בביטקוין. אנחנו נבין מה זה סקריפט בביטקוין, למה אנחנו צריכים אותו, ומה אנחנו יכולים להפיק ממיני סקריפט. אוקיי, ההרצאה הזאת היא מיועדת לאנשים טכניים, מפתחים סלש אנשים שקצת מבינים בביטקוין. אני אעשה קצת חזרה מה זה סקריפט וכו', אבל בכל זאת אנחנו לא נתחיל לעבור שוב מה זה טרנזקציה וכו' מלכתחילה, אז סליחה, אם יש פה אנשים שהם ממש לא טכניים אז אני מתנצל מראש. אוקיי, ביטקוין, פרוגרמבל מאני, קודם כל למה אנחנו צריכים בכלל סקריפט, מה הסקריפט משרת לנו, אז בעצם כשאנחנו מקבלים בדרך כלל שמישהו שולח לנו ביטקוין, אנחנו מקבלים אותו לכתובת משלנו, שהארנק שלנו מקצה לנו, בתוך הכתובת הזאת בעצם מי שלא יודע מסתתר בפנים איזה סקריפט, שהסקריפט הזה מגדיר לנו איך המטבעות שאנחנו מקבלים, באיזה תנאי אנחנו נוכל להזיז אותם בעתיד. למשל תנאי יכול להיות שאנחנו נצטרך לחתום עם איזה מפתח שלנו בשביל להזיז את המטבעות האלו, אוקיי? כשאנחנו מקבלים את המטבעות בעצם אנחנו נועלים אותם, אוקיי? למשהו שנקרא output script. output script שלנו, מישהו שולח לנו אלינו את המטבעות, אנחנו נועלים אותם ואחר כך אנחנו נצטרך לתת איזה פתרון ל-output script הזה שנקרא input script. אני מאוד אוהב את השמות החדשים האלה, חלקכם. נכון, אבל שנייה, אנחנו רק בהתחלה, ממש בהתחלה, בסדר? ומה שאנחנו בעצם רוצים להראות זה את הצורך בסקריפט, את הצורך בשפת הסקריפט, שהיא בעצם נותנת לנו לנעול מטבעות בתנאים מסוימים, ועל ידי זה שאני נותן את הפתרון לסקריפט, מה שנקרא input script, אנחנו יכולים להזיז את המטבעות. אני מאוד אוהב את השמות החדשים, בדיוק יצא לי לדבר גם עם נדב על זה בסופש, וגם ראיתי שהתקנו את זה בספר. היו לזה כל מיני שמות נוספים, אנחנו נראה את זה בשקפים הבאים, אבל אני מעדיף עכשיו להצוות בהרצאה הזאת ל-input script ו-output script. אוקיי? output script זה אותו סקריפט שנעלנו את המפתחות אליו, את המטבעות אליו, וה-input script זה אותו סקריפט שאנחנו נותנים בשביל לשחרר אותם. אוקיי? תכף נראה את זה בשקף הבא, זה יהיה הרבה יותר פשוט. אבל למה בעצם אנחנו צריכים איזה שפת סקריפט? למה לא הגדרנו את כל הדברים האלה מראש? אוקיי, יכולנו בעצם להגדיר שיש 10 סוגי טרנזקציות, ועוד איזה 5 סוגים של כתובות, וזהו, נגמור את הסיפור. אז ברגע שהגדרנו את זה על ידי שפת סקריפט, אוקיי, הגדרנו בעצם שאנחנו יכולים לתכנת בעצמנו, פרוגרמבל מאני, אנחנו יכולים לתכנת בעצמנו באיזה תנאים אנחנו נוכל לשחרר את המטבעות שלנו, אוקיי? תכף זה יהיה הרבה יותר ברור. אוקיי, הסקריפט, כמו שאמרתי, לכל ביטקוין אאוטפוט, מי שלא יודע מה זה אאוטפוט, לא זוכר, UTXO, האאוטפוט שלנו זה בעצם החלק הקטן של הביטקוין שאנחנו מחזיקים, אוקיי? אם יש לנו 1 ביטקוין בארנק, זה אומר שכנראה יש לנו אאוטפוט של 1 ביטקוין. יכול להיות גם מצבים אחרים, אבל בשביל הפשטות אנחנו נתייחס לזה ככה. אז לכל אאוטפוט כזה יש לו בעצם אאוטפוט סקריפט, שאני צריך לספק אותו בשביל להזיז את המטבעות שיושבים שם, אוקיי? כמו שאמרנו, בשביל לבזבז אותו, אני צריך לספק input script. ואם אנחנו רואים, יש לנו פה לייזר? יופי. אז אם אנחנו רואים, בעצם המערכת מה שהיא עושה, היא לוקחת את האוטפוט סקריפט שלנו, המטבעות יושבים נעולים סביב איזה תנאי מסוים, אנחנו נבין את זה תכף קצת יותר לעומק, אנחנו מחברים את האינפוט סקריפט שלנו, שבמקרה שלנו יכול להיות חתימה, אוקיי, של איזה מפתח, והמערכת בודקת אם הדבר הזה מתקיים ומקיים איזה תנאי, שתכף אנחנו נראה מהו, אז אנחנו יכולים הטרנזקציה שלנו בעצם עוברת ברשת והמטבעות מן הסתם ישלחו ליעדם החדש. אוקיי, עכשיו קצת להזכיר לאנשים שמכירים,
המושג החדש שאני גם אהבתי שזה נמצא בספר החדש בגרסה המעודכנת של אנדריאס זה input script ו-output script. אני חושב שזה מקל קצת לעומת השמות הקודמים שהיו script pubkey ו-script sig ואחר כך ל-SigWit אנחנו משתמשים ב-witness program וב-witness. אז מי שמכיר את זה סבבה, מי שלא אני חושב שזה הרבה יותר קל לעיכול בטח בפעמים הראשונות שיש לנו פשוט output script ו-input script שצריך לספק את התנאים. אוקיי, אז בואו נראה מה הסקריפט הזה בעצם, מה הסקריפט language, מה היא בכלל, אוקיי? היא מבוססת סטאק, מה שאומר שיש לנו סוג של סטאק שאנחנו דוחפים את המשתנים לתוכם, את המשתנים ואת האופרטורים. היא non-Turing complete, מה שאומר שהיא בעצם, היא לא באה לשמש כשפת תכנות ממוחשבת מלאה, אין לה למשל, אין לה לופים, אין לה כל מיני קפיצות מורכבות, אין לה רקורסיב, זאת אומרת היא מוגבלת, וזה בשביל להימנע מוקטורים של תקיפה. תחשבו שאם יש לנו, אם היינו יכולים להכניס למשל את אחד הצמתים ללופ אינסופי, פשוט זה סוג של מתקפה. אוקיי, היא קשה לפיתוח, אוקיי, למרות שהיא די פשוטה. היא באה רק לממש שזה סקריפט מאוד פשוט יחסית, אבל היא לא כל כך פשוטה כמו שהיא נראית בהתחלה. האמת שהיא גם לא נראית כל כך פשוטה, אני חייב לציין. והסטנדרט שלה הוא עדיין חלקי. הוא מתחיל להתהוות, וההרצאה הזאת תעזור לכם לראות גם איך הסטנדרט מתחיל להתהוות יותר ויותר. אבל למשל, אין לנו סקריפט שמגדיר ירושה באופן סטנדרטי, אוקיי? יש לנו כמה סקריפטים שמגדירים כתובות, אנחנו נראה אותם, אבל הסטנדרט הוא לא מלא, ויש הרבה דרכים גם לבצע את אותו דבר. כלומר, אם אנחנו רוצים לייצר איזה סקריפט שעושה משהו, אנחנו יכולים לעשות אותו בהרבה דרכים, וחלקם יכולות להיות מסוכנות, חלקם יכולות להיות לא יעילות. ואחד הדברים המשמעותיים שהדגשתי אותו כאן, אין לנו דרך לעשות קומפוזישן. כלומר, אנחנו לא יכולים לעשות סקריפט שבודק בתוכו עוד איזה תנאי שלא סקריפט, בצורה קלה. כלומר, מולטיסיג, סקריפט שמייצג מולטיסיג, שבודק בתוכו שחלק ממנו הוא מקיים כמה תנאים של מולטיסיג נוסף. זה יהיה יותר ברור בשקפים הבאים, אבל תזכרו את זה שקומפוזישן זה אחד מהדברים שמאוד מאוד קשה לעשות בלי מיני סקריפט שאותה אנחנו הולכים ללמוד היום. אוקיי, אז בואו נראה דוגמה מאוד פשוטה. זה בעצם הסקריפט הכי פשוט שהוא שימושי בביטקוין. אפשר אולי ליצור סקריפטים יותר פשוטים, אבל סקריפט שהוא באמת שימושי ומייצג כתובת ראשונית בביטקוין, אותם הכתובות הראשוניות שסטושי עבד איתן, וזה אומר שיש לי pay to pubkey script. מה זה אומר? מישהו נותן לי את המפתח הציבורי שלו, ואני רוצה לשלם לאותו מפתח ציבורי. מה זה בעצם אומר? אני צריך לייצר סקריפט בצורה הבאה, זה הסקריפט שבעצם נועל את המטבעות, אוקיי? לשם שלחו את המטבעות, אוקיי? משהו שנראה משהו כזה, אנחנו תכף נראה את זה יותר לעומק, וזה האינפוט סקריפט שאני צריך לספק. אם תזכרו, אנחנו צריכים בעצם לספק חתימה אחת בשביל לבזבז את המטבעות שיושבים תחת האוטפוט סקריפט הזה. מה זה אומר? פעם מישהו שלח את המטבעות והם יושבים תחת התנאי הזה. מה התנאי הזה אומר? שאני רוצה בעצם את הפאבליקי הזה, אני רוצה לבדוק את החתימה שלו, בשביל לדעת שהוא בסדר ואני יכול להזיז את המטבעות מכאן. האינפוט סקריפט שלי, מה הוא צריך להיות? רק החתימה, אוקיי? ובעצם מה אנחנו עושים? אנחנו דוחפים את שניהם על הסטאק, אוקיי? והפקודה הזאת בודקת אם החתימה מתאימה, ואם כן, היא מחזירה true. אם true, אני יכול לבזבז את המטבעות. אוקיי? זה אולי לא ברור לגמרי, אבל תכף אנחנו נראה תרשים. מה שחשוב לי להדגיש שההצלחה של סקריפט נמדדת בזה שאם בסופו של דבר נשאר ערך שהוא true בסטאק, אוקיי? כלומר, או אחד או true, אבל זה משהו שצריך להיות, אם הסטאק אם הסטאק ריקה, אם המחסנית ריקה, או שיש שם 0, זה אומר שהסקריפט נכשל. מה הכוונה זה איזושהי בדיקה שהוא מבין לאיזשהו תנאי? כן, הבדיקה כאן אומרת שאנחנו רוצים שהחתימה הזו יוצרה על ידי
אפשר לומר הפאבליק קי הזה בשביל הפשטות, בעצם היא יוצרה על ידי הפרייבט קי שייצר את הפאבליק קי הזה. אבל בעצם אנחנו אומרים, יש לנו פה סוג של סקריפט שהמטבעות ננעלו, ומה שהסקריפט הזה אומר, אתה חייב לייצר לי חתימה עם הפאבליק קי הזה, זאת אומרת חתימה שתואמת לפאבליק קי הזה. אם תביא לי את החתימה הזאת, המערכת תסכים להעביר את המטבעות הלאה. לא, אם תשני את התנאי... מה חופש המשחק? אני מתכנתת. שמה? מה חופש המשחק? מקדימה את זמנך. אוקיי. כאילו, אנחנו נגיע לשם, בסדר, אנחנו ממש בשקף הראשון. אז זה בשביל... זה היכרות לאנשים שלא מכירים סקריפט, או תזכורת, בסדר? עכשיו בואו נראה איך הדבר הזה מתנהג, אוקיי? ומי שניבא, אנחנו לא נשאר פה הרבה בסקריפט, כל הרעיון זה שמיני סקריפט היא מפשטת לנו את העבודה עם הסקריפט הזה, אז לא להיבהל, לא צריך להכיר הכל, ולא צריך להבין עכשיו איך בדיוק הסטאק עובד, רק להבין בכללי מה אנחנו הולכים בעצם, מה זה הולך לפתור לנו. אוקיי, דרך אגב, חשוב לציין שהדבר הזה נלקח לא רואים פה, Learn me a Bitcoin, אתר מדהים לכל מי שצריך עזרה טכנית בביטקוין, Learn me a Bitcoin, ממש אתר מאוד מומלץ. אז אנחנו יכולים לראות בעצם, שכאן מכיוון שזה קצת ישן זה גם נמצא בשמות הישנים, אבל אם תזכרו, דיברנו על זה שהסקריפט פאבקי זה האוטפוט סקריפט שלנו, והסקריפט סיג זה האינפוט סקריפט שלנו. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו לוקחים, מכניסים את שניהם לסטאק, אנחנו לוקחים בעצם, נראה את זה מההתחלה שנייה, אנחנו מכניסים את החתימה, אוקיי? שנייה, זה פשוט מהר מדי, מכניסים את החתימה, מכניסים את המפתח הציבורי, ובעצם יש לי את הפקודה check sig שהולכת, בודקת את שניהם, ואם זה מתאים, זאת אומרת, מה שהפקודה הזאת עושה, היא אומרת, האם המפתח הציבורי הזה, האם החתימה מתאימה, במקרה שכן, היא פשוט שמה אחד על הסטאק, וטרנזקציה שלנו עוברת. נעבור לסקריפט קצת יותר נפוץ, זה היה סקריפט, מי שמכיר, בימים הראשונים, יש לנו עדיין בעיות קצת עם הסקריפט הזה, בעיות הזה טוענים שהסקריפט הזה לא חסין למתקפה קוונטית, וכדומה וכדומה. יש סיפור קצת עם הכתובות האלה, אין ממש ייצוג של כתובת לסקריפט הזה, אבל לא ניכנס לזה יותר מדי, בכל זאת כי אנחנו בשקפים הבסיסיים. הסקריפט קצת יותר נפוץ הוא pay to pubkey hash. בעצם רוב האנשים שהשתמשו בביטקוין לפני שיצא התקן סיגוויט השתמשו בכתובות מהסוג הזה. זאת אומרת, לא רוב, כל, כי לא היה הרבה סוגי כתובות. זה הכתובת העיקרית, סוג הכתובת העיקרית, ומה שהיא בעצם אומרת זה די דומה למקודם, אנחנו עדיין צריכים חתימה, ועדיין צריכים חתימה של הפאבליקי, אבל במקום לשים את הפאבליקי בצורה המאוד פשוטה הזו, אוקיי? אנחנו רוצים להסתיר אותו משתי סיבות. אחת, סוג של הגנה כנראה, שסטושי חשב עליה, כן או לא, אני לא בטוח, לא ניתן לדעת, וגם גם לקצר, אוקיי? גם עניין של לקצר את הכתובת. הכתובת ככה היא מתקצרת משמעותית, ואנחנו יכולים לראות שהסקריפט החדש שלנו נראה כך, אוקיי? זה הסקריפט שלנו, זה האוטפוט סקריפט. אני מזכיר, מה זה האוטפוט סקריפט שלנו? הוא בעצם שמישהו שלח אלינו, לארנק שלנו, שלח את המטבעות, ובעצם אנחנו נתנו לו כתובת. הכתובת הזאת, בתוכה הכילה בצורה מסוימת סקריפט, אוקיי? באיזושהי צורה. והמערכת בעצם נעלה את המטבעות לסקריפט החדש, אוקיי? היא כביכול הזיזה אותם, אבל בעצם מה שהיא אמרה, המטבעות האלה עכשיו נעולים לסקריפט החדש, ומה הסקריפט הזה אומר? הסקריפט הזה אומר שאני צריך public key, אוקיי? אני צריך את החתימה של ה-public key הזה, בשביל לשחרר את הסקריפט, אוקיי? כלומר, שימו לב שוב, האינפוט סקריפט שלנו הוא חתימה, והפעם אני מצרף גם את ה-public key, אוקיי? מה עכשיו הסקריפט יעשה? זה קצת יותר משוכלל, טיפה. הסקריפט קודם כל ייקח את ה-public key ויעשה לו hash, אוקיי? הוא יעשה לו hash בשביל לבדוק האם הוא מתאים ל-public key hash המקורי, ואז אם זה מתאים הוא יתקדם הלאה, יבדוק גם את הסיגנצ'ר כמו שהיה מקודם, אוקיי? זאת אומרת,
זה מאוד דומה למה שעשינו מקודם, אבל יש לנו עוד שלב, שהשלב הוא בעצם אומר, שהשלב הזה בעצם משכפל ועושה hash לפאב קי שלנו, בודק אם הוא מתאים להש שצירפנו, ואחר כך הוא בודק את החתימה שוב. אוקיי? בואו נראה את זה באנימציה. זה קצת יותר מורכב מהקודם, אבל גם אין מה לחשוש יותר מדי, ושוב, אתם לא צריכים לחשוב בראש איך אתם הולכים לכתוב את זה, רק להבין את המנגנון שהולך לשפר לכם את הכתיבה של דברים כאלו, אוקיי? כלומר, ועוד מילה, אני רוצה להגיד, מקודם אמרתי שאין הרבה סטנדרט, אבל אלו, הכתובות האלה, זה חלק מהסטנדרטים שכן יתהוו עם הזמן, אוקיי? הכתובת pay to pub key hash, כתובת מאוד ידועה, הפורמט שלה מאוד ידוע, טמפלט מוכר, ואיך זה בעצם עובד? אנחנו לוקחים, הסקריפט שלנו בעצם עכשיו יכיל, בואו נראה את זה רק שנייה מההתחלה, הסקריפט שלנו יכיל גם אם אתה מפתח הציבורי וגם את החתימה, אוקיי? למה? כי אני בעצם מביא חתימה, אבל המפתח שלי מוחזק אחרי שעשו לו איזו פעולה מסוימת של hash, ולכן אני צריך לקחת את המפתח שסיפקו לי בחתימה, לעשות לו פעולה מסוימת, להשוות ולראות שמדובר באותו מפתח. אוקיי? אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, כי אני יודע שזה גם עלול להיות קצת מבלבל, אבל זה הרעיון. עכשיו, נשאלת השאלה, אתה מדבר איתנו על סקריפטים, אבל בעצם שאני רוצה לקבל כסף לארנק שלי, אני נותן כתובת, נכון? אני לא יודע מה זה סקריפט בכלל. זאת אומרת, רוב האנשים שעובדים, אפילו לפעמים עובדים שנים בביטקוין, מקבלים תשלומים, ובכלל לא יודעים שיש אפילו סקריפט מאחורי הקלעים. אוקיי? אם הם לא קראו, למדו קצת, קשה לדעת. וזאת בזכות שאנחנו עובדים עם כתובות, אוקיי? שאנחנו רוצים לעבוד עם כתובת, כמו שאמרתי, כתובת מאוד נפוצה, pay to pub key hash, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מייצרים את הכתובת בצורה הבאה, אנחנו לוקחים public key, אנחנו עושים איזה פעולת hashing שנקראת hash 160 או double hash, שהיא מורכבת משתי פעולות האלה, אני אורז את זה באיזושהי צורה של base 58 צ'ק, ובסופו של דבר הביטקוין, הכתובת של הביטקוין נראית הרבה יותר ידידותית, הרבה יותר קצרה, אוקיי? היא בעצם רק 20 בייט. והדרך היא כזו, אני בעצם מייצר מפתח ציבורי מהמפתח הפרטי שלי, אני מייצר את ההש הזה שראינו, ובייס 58. אוקיי? תוצאה של דבר, בסופו של דבר מה אני מקבל? אני מקבל כתובת קומפקטית יותר, אוקיי? שהארנקים והרשת יודעים תמיד לחלץ את הסקריפט מתוך הכתובת הזאת שהם צריכים. אוקיי? וזה נראה בצורה הבאה. אם אנחנו מדברים על כתובות מוקדמות יותר, מה שנקרא legacy, אוקיי? אז אם הסקריפט הוא בצורה כזאת, זה ייצר לי משהו שנראה כתובת שדומה לדבר הזה, אוקיי? מי שמזהה פה את הכתובת יודע כבר באיזה כתובת מדובר, אבל בעצם הכתובת היא מתחילה באחד, אוקיי? כתובות ישנות legacy מתחילות באחד. וחשוב לציין שבשביל לפתור את הסקריפט, אוקיי, בשביל לפתור את הסקריפט הזה, אנחנו לא מעבירים את כל הסקריפט הזה בתוך הכתובת שלנו, אוקיי? הכתובת שלנו תייצר רק את הנתון שצריך להיכנס לתוך הטמפלט של הסקריפט, אוקיי? כתבתי את זה פה שזה יהיה ברור שהאדרס, שאנחנו מייצרים כתובת, אז היא בעצם עושה אנקודינג לחלק שאנחנו צריכים, אוקיי? hash, סקריפט או key. זה לא הולך לכל הדבר הזה, אוקיי? וזה לפעמים קצת מבלבל. אוקיי? כי בעצם שאני אומר שאני שולח כסף לסקריפט כזה, אז זה נראה כאילו כל הקוד הזה יושב איפשהו ואני צריך לנעול את זה אליו. אז לא, אני בעצם שולח את זה לכתובת שהיא רק חלק מהסקריפט, את כל השאר הארנק מרכיב, כל מה שאתם רואים פה, הארנק מרכיב בסקריפט, או אותה צומת שעושה ולידציה, וזהו. זה בעצם מסכם את זה פה למטה, זה משהו שלי לקח זמן להבין. אוקיי, עוד סקריפטים, ואנחנו מסיימים את שפת הסקריפט. יש לנו כתובות מאוד נפוצות, pay to witness pub key hash, שזה בעצם אחרי שדרוג הכתובות של סיגוויט, קיבלנו כמה סוגי כתובות חדשים, יותר פשוטים, יותר פשוטות, הסקריפטים יותר פשוטים.
ו-pay to taproot, ואנחנו יכולים לראות דוגמה לסקריפטים קצת יותר מורכבים. מה קורה סקריפט שנגיד הוא צריך 3 חתימות מתוך 3, אבל אחרי 90 יום הוא צריך רק 2 חתימות, אז אנחנו רואים שהסקריפט כבר מתחיל להיות קצת קשה להבנה, אוקיי? כלומר, זה אולי סקריפט שנראה סינית למי שלא מכיר, אבל הוא סקריפט מאוד פשוט, אחרי שקצת מכירים. הסקריפט הזה הוא כבר קצת יותר מאתגר, ואם כותבים אותו בלי כלים מתאימים, רק מהראש, הוא כבר גם יכול להיות קצת מסוכן, כי מספיק שנטעה באיזה מצב אחד, ופשוט אחרי 90 יום זה לא בדיוק יעשה את מה שאנחנו חושבים. אוקיי, ובשביל זה כל הדבר הזה, כל ההקדמה הזאת, בשביל להראות למה אנחנו בעצם רוצים את מיניסקריפט, למה אנחנו צריכים את מיניסקריפט, ולמה היא הגיעה לעולם שלנו. אז מיניסקריפט היא type language, אוקיי? שהיא בעצם באה ונותנת לנו כלים להגדיר spending condition בצורה הרבה יותר טובה, ובצורה שאני יכול לעשות לה גם אנליזה של יעילות, והיא מבטיחה לי הגנות דרך נגד כל מיני הבטחה נגד malleability, שזה בעצם נגד כל מיני ריסקים. למשל, לא יכול להיות שאני אכתוב סקריפט שאף פעם לא יכול לבזבז את הכסף. כלומר, המערכת, בהינתן שאין לה באגים, תזהיר אותי מדבר כזה. היא תגיד לי, הסקריפט שלך ייתן איזה סוג של error, שבעצם, שנראה שאני בעצם, הסקריפט שלי לא תקין, אוקיי? במילים פשוטות. אוקיי, היא פותחה על ידי פיטר ווילי, אנדרו פולסטרה וסנקט קנג'לקר בבלוקסטרים. הם שלושתם, שניהם עבדו בבלוקסטרים, ונדמה לי שהשלישי היה מתמחה, ומצא להם כל מיני דברים דווקא די מעניינים. ומה שהשפה הזאת עושה, היא מקצרת ומחברת בין הצורך לכתוב בשפה עילית מאוד קלה, לבין יצירה של ביט קונסקריפט בסוף, אוקיי? ואנחנו נראה שאפשר דרכה לייצר סקריפטים מאוד מאוד מורכבים. ועוד דבר שהיא נותנת לנו, היא נותנת לנו את האופציה לעשות אנליסיס, קומפוזישן, כמו שהזכרתי מקודם, שזה להרכיב סקריפט, פוליסיס בתוך פוליסיס, נראה את זה, ואופטימיזציה. מה זה אופטימיזציה? זה אומר שאנחנו, מובטח לנו שאנחנו נקבל את הסקריפט היעיל ביותר, אוקיי? מבחינת עמלות. בסדר? תחשבו שנייה, לפעמים שאנחנו באמת כותבים סקריפט למערכת מאוד משומנת, אנחנו יכולים לפתח איזה סקריפט, ומאוד חשוב לנו שזה יהיה הכי יעיל שאפשר, והמערכת הזאת היא בעצם מבטיחה לנו שהיא תייצר לנו את הסקריפט היעיל ביותר. ולצטט פה את פיטר וואלה, שהוא בעצם אחד המפתחים, הוא אומר, יצרי לי a combinator language for designing conditions. אוקיי? פשוט היא מחברת לנו בין הקונדישנים שאנחנו רוצים לתת לסקריפט מסוים. אוקיי, אז בואו נראה את הארכיטקטורה ומה עומד מאחורה. כמו כל דבר בצבא, ואנחנו כבר לא בצבא, אבל זה מחולק בעצם לשלושה דברים, אוקיי? קודם כל למעלה יש לנו את ה-policy language, זו שפה human readable, אוקיי? והיא באמת human אולי במרכאות, אולי engineer readable, אוקיי? כאילו לא כל בן אדם ברחוב ידע להבין מה זה, אבל היא די קלה. שימו לב שיש פה סוגריים, ולא משנה מה ניסיתי לעשות, הוא לא הסכים להוריד לי את הסוגריים, עשיתי את זה ב-AI, את התמונה הזאת, הוא לא הסכים להוריד לי את הדבר הזה, לא משנה מה עשיתי, פשוט הוא לא צריך להבין את זה. אוקיי, אז יש פה סוגריים מיותרים. ו-Policy Language זה שפת על שלנו. איתה אנחנו יכולים לבנות פוליסי בצורות הפשוטות ביותר. זה מתרגם למיניסקריפט. מיניסקריפט כבר, בגלל שהיא טייפט, אוקיי? אנחנו נבין למה היא טייפ, ולמה היא משתמשת בתחביר הקצת מוזר הזה. אז היא קצת יותר מורכבת לקריאה, ובסופו של דבר זה מתרגם למיניסקריפט, לביטקוין סקריפט, שזה בכלל מצריך ידע הרבה יותר עמוק, בשפה שהיא, כמו שאמרנו, היא לא פשוטה. אוקיי? אבל אנחנו נתחיל מ-Policy Language. Policy Language היא שפה, היא higher level, היא יושבת מעל מיניסקריפט, והיא מתקמפלת למיניסקריפט. אוקיי? היא מתקמפלת למיניסקריפט, והיא בעצם נותנת לנו להגדיר spending conditions מאוד בקלות. אוקיי? ממש ממש בקלות, כמעט בלי להתייחס ל-technical details. ממש כמעט. כן, לפחות בסקריפטים הפשוטים יותר.
היא משמשת כאינפוט למיניסקריפט קומפיילר, אני שמתי פה במרכאות קומפיילר כי זה לא ממש קומפיילר, זה יותר מפר, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך, והיא מתפקסת בעיקר על מה שאנחנו רוצים שיקרה ופחות על האימפלמנטציה, זאת אומרת אני בתור מי שכותב את הפוליסי פחות צריך להטריד את עצמי ברמת האימפלמנטציה, לפחות ברמת הדיזיין, ושוב היא נותנת לנו אופטימיזציה, אוקיי? היא נותנת לנו לעשות אופטימיזציות, אוקיי? עכשיו, מה הפוליסיס שהשפה תומכת? נדמה לי שאלה כל הפוליסיס האלה, לקחתי את זה מהאתר של סיפה, ויש לנו קודם כל ייצוג של מפתח, זאת אומרת אני אומר אני צריך חתימה של המפתח הזה, יש לנו ייצוג של, אני רוצה ששני הפוליסיס האלה יתקיימו, תכף נראה קצת דוגמאות, יש thresholds, מה קורה אם אני רוצה שכמות מסוימת של פוליסיס, מספר מסוים של פוליסיס יתקיים מתוך מספר מסוים, וכל מיני פעולות של על שעה ופעולות שאני יכול בעצם, כל הפעולות, סליחה, כל הפעולות המפורסמות של ביטקוין שאני יכול לעשות אותן. אוקיי? עכשיו בואו נראה קצת, עכשיו תראו כמה שזה קל לייצר פוליסי. קודם כל פוליסי המאוד פשוט אומר, אני צריך חתימה של המפתח הזה. אוקיי? פוליסי מאוד פשוט. מה התוצאה של הפוליסי? אני מזכיר לכם, התוצאה היא, למה הדבר הזה בעצם מתורגם? הוא יתורגם בסופו של דבר לסקריפט, ואמרנו מה האוטפוט סקריפט מייצג לנו בסופו של דבר? כתובת, נכון? זאת אומרת, זו דרך שלנו בסופו של דבר, אני מזכיר לכם שהסקריפט הזה מייצר לנו איזה כתובת, הוא יהיה encoded באיזושהי צורה מסוימת בתוך כתובת. אוקיי, גם אם לא כולו, אפשר לומר את זה מבחינה לוגית. איך אני מגדיר מולטיסיג של 2 מ-3? על ידי מילת המפתח הפוליסי thresh, אוקיי, מתוך threshold אני מגדיר את המספר 2 ובעצם אני אומר שאני צריך חתימה של 2 מתוך 3 המפתחות האלה, אוקיי? אז תשימו לב שכבר כאן אני כבר משתמש, יש לי פה איזה פוליסי שאני כבר שם בו פוליסי אז אחר בפנים, אוקיי? פה אני הדגשתי את זה קצת עם צבע כי זה מתחיל כבר להיות יותר מעניין. שימו לב שפה יש לי איזה וולט עם ריקוברי, לא משנה עכשיו הלוגיקה לא ממש משנה אם זה וולט טוב או לא, אבל אני יכול להגדיר או שאני יכול להשתמש במפתח A אחרי 144 בלוקים, או במפתח B מיידית, בסדר? אבל זה די פשוט, נכון נועה? זוכרת? אמרנו שאפילו שזה יהיה פשוט, להבין את זה. לא, זה באמת מאוד קשור להעביר את הפוליסיס, נגיד ברמה של ה-high level, זה מאוד מאוד פשוט. כמובן, יש דברים קצת יותר מורכבים, אבל בואו נראה, מה ההבדל בין אור ופרש של אחד? אור ופרש של אחד. יכול להיות שאין הבדל. אתה יודע, אתה יכול לעשות קצת. אור. כן, אור אתה חייב 2 תמיד. לא יודע, אני מניח שאתה יודע שאפשר לעשות פה כל מיני הצלבות כאלה. קומפוז פוליסי, זה דבר מעניין, דיברנו על זה כבר מקודם, זה אחד האתגרים המאוד גדולים שמיניסקריפט פתרה. בעצם אני יכול להגדיר פה threshold של 3 מפתחות שצריכים לחתום, אוקיי? וזה יכול להיות או A, או B, או C, או משהו מאיזה קבוצה, אולי יש לי איזה טים נוסף שצריך לחתום, ואני צריך 2 חתימות ממנו לפחות, וכל דבר הזה יהיה לי בעצם חתימה נוספת, אז בעצם זאת הדרך שלי לעשות קומפוז לפוליסיס, אוקיי? לדוגמה, אני יכול לראות פה, דוגמה שתלווה אותנו קצת, Decaying Multisig, מה זה אומר? התחלתי עם מולטיסיג, פתחנו חברה, או אני רוצה עם חברים לאסוף כסף, לא יודע מה, למטרה מסוימת, התחלנו שאנחנו צריכים 4 חותמים, 4 אנשים צריכים לחתום עם 4 מפתחות בשביל לשחרר את הכסף, אבל אני אומר שאחרי תקופה מסוימת, נניח אחרי שנה, אז אני אומר שאני רוצה שכבר נצטרך רק 3 מפתחות, אחרי 2 נצטרך רק 2 מפתחות, ואחרי 3 שנים אני צריך רק מפתח אחד. ושימו לב איזה יופי של הגדרה בפוליסי, שכמעט כל אדם יכול להבין, אוקיי? אחרי שהגדרנו לו קצת הדבר הזה, איזה יופי, איזה פוליסי, אנחנו נראה איזה סקריפט מורכב הדבר הזה מתקמפל, ונבין
מה זה נותן לנו. אוקיי, אבל אנחנו צריכים לעבור, policy זה השכבת על שלנו, אוקיי? אנחנו רוצים להגיע בסופו של דבר לסקריפט, נכון? אז יכולנו להגיד אולי שהפוליסי יהיה מתורגם ישירות לסקריפט, אבל היינו מפספסים שם משהו, אוקיי? קודם כל, פוליסי זה implementation dependent, איך שהוא יהיה תורגם למיני סקריפט, הוא implementation dependent, אוקיי? מישהו אחד יכול לכתוב פוליסי שמתרגם למיני סקריפט לאבני בניין ספציפיים, ומישהו אחר אולי יכתוב אימפלמנטציה שהיא קצת טיפה זזה, ואנחנו נקבל תוצאות שהן בלוגיקה אמורות להיות זהות, אבל זה עדיין יכול להיות קצת שונה. Different script fragments can express the same policy. בעצם אנחנו יכולים לממש את אותה פוליסי בדיוק בצורות שונות. כמו שאמרתי, זה גם implementation dependent. יש כמובן פרגמנט שהם יותר efficiency, למשל אני יכול אולי בשביל סקריפט מסוים לבחור ולהשתמש דווקא באבן בניין הזאת, כי יש לי שם איזו אופטימיזציה. Composability זה מצריך בנייה קצת יותר מורכבת, שאנחנו קשה לנו מאוד לעשות את זה ישירות לסקריפט, ויש לנו גם כל מיני טרייד-אופים, אוקיי? מה שאומר, כבר אתם יכולים קצת להסיק שפוליסי לסקריפט עובר דרך מיני סקריפט, אבל יכול להיות שזה לא עובר דרך פתרון חד-חד ערכי. כלומר, מיני סקריפט יכול להיות שייצר לנו כמה פתרונות ויבחר את הכי יעיל מתוכם. אוקיי? זה בעצם האסטרטגיה שלו, לייצר כמה פתרונות. ובתוך הפתרונות האלו הוא צריך לבחור לפי הסקריפט סייז, לפי הוויטנס סייז, ו-execution cost שזה בעצם דומה, כן? אוקיי, עכשיו למה ההפרדה הזאת? בחלק כבר אמרתי, אבל ההפרדה הזאת בעצם, הפוליסי אנחנו רוצים שישאר מאוד מאוד למעלה, אוקיי? תגדיר לנו את הכוונה, מה אתה רוצה להשיג, איך אתה רוצה להשיג את הפוליסי, אנחנו לא רוצים בכלל שתתעסק בדברים, בטכניקל דיטלס, ולעומת זאת מיניסקריפט יש בה הרבה יותר טכניקל דיטלס. פוליסי למשל יש משהו שנקרא probability, שאני אומר סביר להניח שאנחנו נשתמש יותר במפתח הזה מאשר במפתח הזה, ואנחנו לא יכולים לתרגם את זה ישר לסקריפט, אנחנו חייבים לעבור דרך מיני סקריפט שיבנה את זה בצורה, שתבנה את זה בצורה טובה. דיברנו מקודם, mapping steps, ברגע שאני ממפה, אוקיי, ברגע שאני לוקח את הפוליסי, עובר למיני סקריפט, אוקיי, אז יש שם הרבה חשיבה על אופטימיזציה, ולכן יכול להיות שהמיני סקריפט, אחד מהאסטרטגיות שלהם, ששמעתי את פיטר מדבר עליה, שבעצם הם בונים כמה דרכים לפתור את הבעיה, ופשוט לוקחים את זאת שהכי יעילה, אוקיי? איפה שהמשקל של הסקריפט, או שאולי באחד מהמסלולים גילו בעיות, ולכן פוסלים אותו וכדומה. אוקיי, וזה פוליסי למיני סקריפט, אבל מהמיני סקריפט שאנחנו נתרגם לסקריפט, אנחנו תכף נראה את זה, המראה היא דטרמיניסטית לחלוטין. כלומר, אין פה, והרבה פעמים אנשים אומרים מיני סקריפט הוא הקומפיילר של מיני סקריפט, אבל זה לא ממש קומפיילר, כי מה שמוגדר זה חד-חד ערכי, זאת אומרת, אם יש אלמנט כזה במיני סקריפט, הוא יתורגם אחד לאחד לסקריפט. אוקיי, פשוט יש מיפוי של אחד לאחד, תכף אנחנו נראה את זה. עכשיו, ההפרדה הזאת גם עוזרת, כי אנחנו יכולים לעשות כל מיני כלים. למשל, אני יכול לעשות כלי שנותן אלמנטים גרפיים רק לפוליסיס, אוקיי? והוא מייצר לך מיני סקריפט. אבל אני לא תומך במיני סקריפט, כי אני סיפרתי לך כלי לבניית פוליסי. אוקיי, אז מה הבילדינג בלוק של מיני סקריפט? אני לא הבאתי את כולם, אני כבר אומר, באתר של סיפה אני אראה לכם אחר כך את כל המקורות. זה פשוט ארוך ומשעמם. אז, אבל רק שנבין קצת, מה אבני בניין. אוקיי, אז אבני בניין הבסיסיים שלנו, יש לנו, כמו שראינו בפוליסיס, מאוד דומה, יש לנו מפתח, מפתח עם הש, אולדר, אפטר, כל מיני פעולויות של שע, הש, שע, ולוגיקל אופרטורס, יש לנו end, אור, יש לנו כל מיני סוגים של אור, אוקיי? אור למשל היא בעדיפות, אנחנו נראה אותו אחר כך, יש לנו את הטרשולד וכדומה. יש עוד כמה,
אבל אלה הבסיסים ביותר. עכשיו אני מדגיש עוד פעם, וזה חשוב, כל רכיב כזה מתפפה באופן חד ערכי לאלמנט בביטקוין סקריפט, אוקיי? זה לא יכול להיות פעם כזה, כלומר אני יכול ללכת עכשיו לאתר של הרפרנס של מיניסקריפט ולראות למה NV מתורגם, אחד לאחד לסקריפט. מה שנותן לנו גם, אם תחשבו על זה, אם יש לי סקריפט שיוצר במיניסקריפט, אני יכול לחזור ממנו במיניסקריפט, אוקיי? לא בטוח שכל סקריפט. אם זה סקריפט שמישהו כתב, לא בטוח שאנחנו נצליח להחזיר אותו למיניסקריפט. אבל אם זה סקריפט שנכתב במיניסקריפט, אז אני יכול להחזיר אותו למיניסקריפט. יש דרך דטרמיניסטית לעשות את זה? כן, כן, יש לך אנלייזר ויש בספרייה של הראסט, של המיניסקריפט ראסט, דרך לעשות את זה, כאילו. כן, ליפט מסקריפט למיניסקריפט, ששם באמת אתה לא מאבד מידע וזה מופתע, ואתה יכול לעשות ליפט חזרה לפוליסי. נכון, אבל לא מצאתי כלי אונליין לעשות את זה. אבל נראה לי לא מצאתי איזה כלי אונליין שאפשר להאזין. לא ראיתי. זה היה מגניב, עם ממפול ספייס, הם אומרים לך בטרנזקציות, אומרים את המיניסקריפט במקום את הדבר המפואר הזה. חשבתי להכניס את זה לבלוג סטורי אינפו. כן. לדפק בטודו ליסט. מתישהו להגיע לזה. או מינסק. מינסק to the rescue. זה קומפיוטיישנל אינטנסיב חשוב הזה, שזה שאין שם הרבה... זרוק אותה לפרונטנט. גם יכול להיות בבוסם בדפדפן תאורטית ופיזנס. אבל בסדר לא פעם מדי. אוקיי, דבר נוסף שיש עכשיו למיניסקריפט, אנחנו לא הולכים ממש להבין את השפה, אנחנו את כל מה שיש בה, כי יש בה טייפים, יש בה בעצם בסופו של דבר הם צריכים לבנות עץ ולהחליט מה המסלול הכי נוח, אבל אחד הדברים ששווה לראות זה מיניסקריפט ראפרס, אוקיי? שבעצם זה תוספות קטנות בשפה שאנחנו יכולים להבין מהם הרבה. למשל איפה שאנחנו רואים C, זה אומר שאנחנו, הסקריפט ירצה שנשים שם בדיקה של סיגנצ'ר, אוקיי? וזה יעזור לשפה לתרגם לדבר הנכון. עוד דבר שאנחנו נראה הרבה פעמים, אנחנו נראה מין S כזה, זה אומר שאנחנו רוצים לעשות סוואפ, אוקיי? עוד דבר שתמיד שמתי לב שיש הרבה L, יש שם איזה lazy or כזה, שזה אומר בשבילהם, בשביל להשתמש באור הזה שפשוט יותר יעיל למצבים מסוימים, ויש גם, זה נראה לי שיש לי פה איזה טעות, כי אני רואה ששניהם אותו דבר, לא יודע לא, זה הפוך, סליחה, בסדר פה הפוך, כן? ויש גם את הנוט הזה. עכשיו בואו נראה איך זה מגיע לידי, איך זה בא לידי ביטוי, אוקיי? Basic Policy נורא פשוט, אוקיי? אני רושם בפוליסי PKA, מה זה אומר? מיניסקריפט מתרגם לזה לצ'ק, הוא מוסיף לי, זוכרים? את הראפר הזה, זה בעצם אומר צ'ק, PK, K, underscore K, A. אוקיי, ככה הוא תרגם את זה, בסדר? אם אני רוצה לעשות תנאי לוגי, אז הפוליסי של או יתורגם למשהו כזה, או underscore base, נדמה לי, אני לא זוכר אם זה בול או base, מה שהם מתייחסים לפה, ושוב, ה-C האלה, שימו לב שהם שמים את ה-C הזה בשפה, בגלל שזה כבר אומר למיניסקריפט, תשמע, אלה חתימות של מפתחות שאנחנו רוצים לבדוק, אוקיי? שהמיניסקריפט ידע מהדבר הזה, לבנות כבר את הסקריפט. כנ"ל לגבי end construction, הדגשתי את זה פה, שימו לב פה זה ה-verify, ה-end הוא קשור ל-verify, ו-probability, שזה משהו שיש לנו רק בפוליסי, אין אותו במיניסקריפט, אוקיי? מה זה אומר probability? זה אומר, תראו, יש לי פה תנאי שאני רוצה לבזבז, כסף, וסביר להניח שתמיד המפתח הזה, אני אשתמש בו. המפתח הזה הוא רק לגיבוי, אוקיי? למה זה טוב? כי בעצם המיניסקריפט ייצר לי פה על ידי הפרגמנט הזה של ה-O underscore D, הוא מייצר לי פה משהו שבעצם אומר שהמפתח הזה הוא הרבה יותר, הוא סביר להניח שישתמשו בו הרבה יותר, ולכן הסקריפט שלו הרבה יותר יעיל. ולעומת זאת המפתח הזה הוא unlikely, ולכן אני משתמש בו, אני אשים אותו בסקריפט בצורה קצת פחות יעילה. עכשיו, מה שמעניין גם שתשימו לב לעוד דבר, הם השתמשו ב-PK ו-PKH לשניהם לטובת היעילות של הסקריפט, אוקיי? עכשיו אני מזכיר לכם את כל הדבר הזה, זה קצת, בהתחלה קצת מבלבל, כל הדבר הזה בסופו של דבר מייצר לנו כתובת,
אוקיי? כל הדבר הזה בסופו של דבר מייצר סקריפט, והסקריפט הזה מייצר לנו כתובת, אוקיי? בסופו של דבר. אלה ה-conditions שאני רוצה שיהיו embedded בתוך הכתובת שלי. בסופו של דבר, מה המטרה? המטרה היא שאני כתבתי את הפוליסי הזה, אוקיי? זה מייצר לי את המיניסקריפט הזה, מהמיניסקריפט הזה נוצר לי סקריפט שאליו, הדרך עוד ארוכה, נגיע לשם, אבל שאליו אפשר לשלוח לי כסף, אוקיי? ואני נותן עכשיו את הסקריפט הזה בצורה מסוימת, כן? אנחנו לא ממש לוקחים את הסקריפט, נותנים אותו למישהו, בצורה מסוימת אני יכול להשתמש בדבר הזה, אבל מי שפשוט מתחיל לחשוב פה עם ה-PK בטוח, בפנים וכו' וכו', זה לא, אז כל הסקריפט, כל הדבר הזה בסוף יהיה מיוצר בתוך סקריפט שמתורגם לכתובת. רגע, אתה אומר כל המרות האלה זה דטרמיניסטי, כן? כל המרות האלו הן לא דטרמיניסטיות, שאלה מצוינת. אלה לא. אלה הן לא דטרמיניסטיות, בין implementation dependent, אוקיי? כלומר, כל מה שמתורגם מהפוליסי למיניסקריפט, implementation dependent, בדרך כלל תראה, ויזה implementation, אנדרו וסיפה, אוקיי? אז עכשיו יש עוד כמה אימפלמנטציות, גם כתבתי אותה, אבל סביר לך שזה עובדות. נגיד, היה לנו מקרה, השתמשתי בכלי של נדב, מינסק, אז השתמשתי בגרסה ישנה, ופתאום ראיתי שיש איזה הבדל. ואז עברתי על גרסה החדשה, ונדב ראה את זה, ואמר לי, דבוק בחדשה, ובחדשה אין הבדל. אז כאילו, דברים כל הזמן, הם עובדים על זה, כי אני חושב שזה גם, זה פרויקט חשוב. עכשיו, מיניסקריפט לסקריפט, שוב, זה פרשיאל בגלל שזה, אני אראה לכם את זה אחר כך באתר, הרשימה היא יותר גדולה, אבל רק שתבינו שזה אחד ממש, ולא ניתן לשינוי, אוקיי? למשל, order מתורגם ל-check sequence verify, אוקיי? אבל זה כן דטרמיניסטי, כן? מה שאנחנו רואים עכשיו זה דטרמיניסטי לחלוטין, כן, אולי הייתי צריך להוסיף, אתה צודק, זה הערה שאני אוסיף, שזה דטרמיניסטי לחלוטין. זה מיפוי של אחד לאחד, בגלל זה גם אפשר לחזור אחורה, וזה מובטח לנו שזה הסטנדרט, כלומר, שיש פה עוד קצת, הרשימה היא בערך כפולה מזה, אבל רציתי קצת להדגים שזה באמת אחד לאחד. אוקיי, עכשיו אם נחזור שנייה לדוגמה שלנו, שהייתה די פשוטה כאן, בפוליסי, בעצם אמרנו, יש לנו 4 מפתחות, אוקיי, בשביל להזיז את הכסף יש לנו 4 מפתחות, אבל המפתחות האלה אחרי שנה, אני עובר ל3, אחרי שנתיים אני עובר ל2 מפתחות, ואחרי 3 שנים אני נשאר עם מפתח אחד בלבד, אוקיי, שאני צריך. אז המיניסקריפט של זה מתרגם למשהו כזה, אוקיי? מיניסקריפט מתרגם למשהו כזה. שימו לב שבכלל זה כבר קצת נהיה לי קצת יותר קשה, אוקיי? אם זה היה פה מאוד human readable, או engineering readable אפשר לומר, אז כאן זה כבר קצת מתחיל להיות קצת, אני אומר, מה זה S? S? לא יודע מה זה, אבל אני יכול להגיד לכם ש-S זה ראפר של swap, אוקיי? שזה בעצם נותן הוראות למיניסקריפט, המיניסקריפט בעצם בונה את הביטוי הזה ועכשיו מתחיל להתמודד איתו, אוקיי? והוא בונה עצים, שהוא בונה עץ שבתוכו הוא יבחר את הביטוי הכי יעיל, אוקיי? אז זה למשל אומר לו swap, ו-SLN זה בעצם אומר לו swap, מה L היה שם? אני כבר לא זוכר, L היה פה lazy if, הוא תוקע לו פה איזה lazy if, אתם יכולים לראות כאן, ונגטיב, הוא אומר לו שזה צריך להיות, הוא בודק שהוא לא נגטיב. עכשיו תסתכלו איך זה מתרגם לסקריפט, והדבר הזה שהוא מאוד, יחסית מאוד קריא, שימו לב לאיזה סקריפט הוא מתרגם, אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות פה את הסוואפים, אנחנו יכולים לראות פה את הנגטיב, אני חושב שזה זה, אלה הסוואפים שיש אחר כך, של ה-SLN, איפה אני חושב שזה זה. לא עקרוני. העיקרון הוא שלכתוב סקריפט כזה זה קשה, מורכב, יש דרכים ויש אנשים שעושים את זה, אבל זה קשה. אוקיי, זה מאוד מאוד קשה, וזה הרבה יותר קל לעשות את זה בצורה כזו של פוליסי. אוקיי, אז עכשיו נשאלת שאלה מאוד מעניינת, שגם לי לקח קצת זמן להבין אותה. מה אני עושה עם זה? מה אני עושה עם הדבר הזה? כאילו, אוקיי, בסדר, אז הדבר הזה ייצר לי סקריפט.
הרי אני לא יכול לבוא עכשיו ולהגיד, תשמע, שלח לי כסף לסקריפט הזה, נכון? ואם כן אני רוצה, אז איפה אני שם את הסקריפט הזה? מה אני עושה איתו בכלל? אוקיי? והתשובה היא שלא ככה אנחנו עובדים, אנחנו בעצם עובדים עם המיני סקריפט על ידי משהו שנקרא דסקריפטורים, אוקיי? וההרצאה הזאת אמורה להיות קצת יותר קצרה, ובגלל שאתם כבר פה וזה, אז אני רוצה גם להרחיב עוד רבע שעה על הנושא של דסקריפטורים. אוקיי, ודסקריפטור זה בעצם סטרינג שמתאר לנו באופן מושלם מה הארנק שלנו, אחרי מה הוא צריך לעקוב, מה הוא צריך לייבא, אחרי איזה פאנס הוא צריך לעקוב, אחרי איזה מסלולים וכו' וכו' וכו'. אוקיי? שוב, זה מספק לנו Human Readable Format, אני בסוגריים, Human זה לא בדיוק Human, זה Engineering Minimum. ומה זה נותן לנו בעצם? זה פותר לנו בעיות שאני צריך לגבות, כאילו אני מגבה רק את המפתח ואז חסרים לי נתיבי גזירה כלשהם או כל מיני דברים כאלה שסקריפטים מורכבים. זה עושה סטנדרטיזציה באמת ל-Derivation Path, במקרה שאני רוצה לשחזר את הענק וכו', יש לי את כל המידע תחת הדסקריפטור, וזה נותן לי דרך מאוד טובה אם אני רוצה לעבור בין הארנקים, אז יש כבר איזו הסכמה, ברגע שהארנקים מכניסים יותר או יותר תמיכה במשהו שנקרא דסקריפטורים. עכשיו, מה זה דסקריפטור? זה נראה משהו כזה, אוקיי? זה נראה, יש לי פה סטרינג, אוקיי, שהוא בעצם המפתח במקרה הזה שלנו, הוא מפתח ציבורי, ובעצם אני רוצה לייצר ממנו משהו, אוקיי? אז אני בעצם לוקח, יש לי דסקריפטור שנקרא witness pubkey hash, אוקיי? והוא מייצר לי סקריפט, אוקיי? שהסקריפט הזה בעצם מייצג כתובת, אוקיי? כל הדבר הזה. זה קצת מורכב בהתחלה, בואו נראה דוגמאות קצת יותר פשוטות. טוב, סליחה, המורכבות עוד לפנינו. דסקריפטור, אוקיי, איך זה נראה הדסקריפטור? מה הוא נראה? הוא נראה בפורמט הזה, יש לי את הפונקשן, יש לי את המפתח עצמו וצ'קסה, אוקיי? שבסופו של דבר זה נראה כמו הדבר המפחיד הזה, אוקיי? ועכשיו אנחנו נבין כמה זה לא מפחיד, בסדר? אז הפונקשן בעצם מגדיר לי את הסקריפט טייפ, אוקיי? כמו שהיינו פה עם pay to witness pubkey hash, אנחנו עכשיו כאן עם pay to pubkey hash, אוקיי? עם pkh, אוקיי? ובעצם זה הפונקשן שלנו, יש לנו רשימה די ארוכה, אני חושב שהייתי צריך להפוך פה את השקפים ולהתחיל דווקא עם זה. זאת חלק מהרשימה שלנו. יש עוד דסקריפטורים, אני הבאתי רק את הדסקריפטורים הנפוצים, בשביל באמת לא להעמיס קצת יותר מדי, אבל אלה הנפוצים שלנו, ואם נסתכל על המבנה שוב, אנחנו נראה שאם יש לי את הדסקריפטור, מה שאני מתאר פה זה דרך לארנק לדעת על איזה כתובות הוא צריך לעקוב, אוקיי? ובעצם זה נתיב הגזירה שממנו אני ייצרתי את המפתח הציבורי הזה, ואני אומר על הארנק, בעצם כשאני נותן את הדבר הזה לארנק, אני אומר, אני רוצה שתעקוב אחרי כל הכתובות, גם כל הכתובות בגלל הכוכבית פה, אני אומר, כל הכתובות מתחת לנתיב הזה של המפתח הזה, אוקיי? ובעצם פה זו דרך, אגב, דרך נוחה חדשה בדסקריפטורים, להגדיר שאני רוצה גם לעקוב גם אחרי הכתובות עודף וגם על כתובות, גם כתובות חיצוניות וגם כתובות פנימיות. כלומר, כתובות שמישהו רוצה לשלוח לי כסף וכתובות של עודף. אוקיי? האפס מייצג כתובות חיצוניות, האחד מייצג כתובות פנימיות של עודף שלי. קיבורד, זה קשור איכשהו זה גם, הוא כתוב בצורה סטנדרטית של מיניסקריפט או משהו? איך, סליחה? הקי, מה שרשום שם בכחול. הקי, אוקיי, אז הקי, אז תראה, יש פה שילוב, מה שקורה, המיניסקריפט קצת התערבב בתוך הדסקריפטור, יש את השפה של המיניסקריפט שנכנסה קצת, הדסקריפטורים תומכים עכשיו במיניסקריפט, אבל זה לא כל דסקריפטור תומך במיניסקריפט, יש פה קצת, הם עושים עבודה מאוד טובה, ואני חושב שביטקוין קור מוביל את כל הדברים האלו, נגיע לזה תכף, אבל זה לא מיניסקריפט, זה לא מיניסקריפט שאתה תקבל בביטוי מיניסקריפט הקודם, אוקיי? אבל אתה יכול לכתוב פה מיניסקריפט. עכשיו, תשים לב תכף אנחנו נראה את זה, לא בכל דסקריפטור, בסדר? אני מקדים את המאוחר, אבל חשוב לי להבין שהדסקריפטור נראה כמו דבר מפחיד, אבל הוא לא כל כך מפחיד.
פה זה מייצג את הנתיב גזירה של אותו מפתח שאנחנו רוצים לעבוד איתו, ופה זה את הנתיב גזירה שאני רוצה מתחת למפתח הספציפי הזה. עכשיו, זה הצ'קסם. למה הצ'קסם הזה חשוב? בגלל שהדבר הזה נועד לזה שאתם תוכלו להעתיק אותו ולהעביר אותו בין ארנק לארנק. זה לא דבר סודי, אוקיי? הדבר הזה הוא פרטי, מישהו יוכל לעקוב אחרי הכתובות שלך, הוא לא דבר סודי, כמו סיד, אוקיי? זה לא מייתר אותנו לשמור גבות מפתחות פרטיים או נמוניקס, אוקיי? אבל כשאנחנו מעתיקים את הדבר הזה, יכול להיות שיהיו לנו טעויות. ואם יהיו לנו טעויות בארנק שהוא מולטיסיג למשל, אנחנו לא נוכל לשחזר את הארנק. אז חשוב מאוד להעתיק גם את הצ'קסם וללמוד, להתחיל להשתמש בצ'קסם כי הוא עוזר לנו. בסדר? אוקיי, אז יש לנו את כל הדסקריפטורים הנפוצים, אבל מה שאותנו מעניין, בסופו של דבר, שיש לנו שני דסקריפטורים, ובמיוחד אנחנו נתעכב במיוחד על אחד, שתומכים במיני סקריפט, אוקיי? שזה הדסקריפטור WSH, Witness Script Hash ו-Taproot, אוקיי? והם נכנסו, אפשר לקרוא פה, לא יעלה אותך, הם נכנסו לאט לאט, בהתחלה נכנס רק ה-WSH, ואחר כך בהתחלה בתור Watch, ואחר כך הוסיפו גם, כבר אפשר לעשות סיינינג איתו, ואחר כך גם הוסיפו את Taproot, ועכשיו יש תמיכה מלאה על ידי שני הדסקריפטורים האלה, וזה אומר שעכשיו אני יכול לעשות הרבה מאוד פעולות על ידי דסקריפטורים בביטקוין קור וגם בארנקים אחרים. למשל, אני יכול לייצר את הכתובת הבאה. אני יכול לייצר כתובת שאני אומר שאני צריך חתימה של המפתח הזה, ואני יכול לשחרר את זה רק אחרי 1000 בלוקים. אוקיי? ואת כל הדבר הזה, כל הדבר הזה מייצג לי בעצם כתובת. אתם זוכרים כל הדבר הזה בעצם, מה קורה מאחורי הקלעים? כבר פה אנחנו מדברים ברמה של מיני סקריפט, אין לנו את הפוליסי, אוקיי? אולי השתמשנו בפוליסי בשביל לכתוב את זה, כי לא ידענו שאנחנו צריכים לכתוב פה v.2. בסדר? אבל ברגע שיש לנו את המיני סקריפט הזה, אני יכול לייבא אותו לתוך ארנק מתאים, ארנק שתומך. Supported API ביטקוין קור. ביטקוין קור עשו עבודה נהדרת, אווה צ'או במיוחד, אווה ופיטר, כל הנושא של זה, כבר כמה שנים שהם דוחפים מאוד חזק את כל העבודה עם דסקריפטורים, ולמעשה נראה שדסקריפטורים זה העתיד של הארנקים, ואנחנו יכולים לראות ש-API, יותר API תומכים בזה, למשל Derive Address, אנחנו נותנים דסקריפטור, ואנחנו מייצרים ממנו כתובת חדשה. Get Descriptor Info דרך אגב, חשוב מאוד, לפעמים יש לי Get Descriptor Info, יש לי דסקריפטור, אבל אני לא יודע מה הצ'קסם שלו, אני מבקש Get Descriptor Info ואני אקבל את הצ'קסם, וכו'. יש פה באמת, הם הוסיפו תמיכה באמת נהדרת. אוקיי? למשל, מה אני באמת יכול לעשות עם זה? אני יכול, למשל, לייבא דסקריפטור לארנק שלי, אוקיי? וזה אומר שעכשיו, או שאני אהיה רק בוואץ', אוקיי? אני יכול להגיד שיש לי פה כתובת שמיוצגת על ידי הדסקריפטור הזה. מה זה אומר הדסקריפטור הזה? זה אומר שיש סקריפט, אוקיי? שדורש או חתימה של המפתח הזה, אוקיי? או חתימה של המפתח הזה אחרי מספר בלוקים מסוים. בסדר? כאילו, נכון? עכשיו שימו לב גם ל-OR D הזה שאומר לנו, אם שמתם לב מה שהיה מקודם, שאומר שהוא יבנה את הסקריפט מאחורה שכנראה זה המפתח שבעדיפות, אוקיי? כלומר, המיני סקריפט כבר יכתוב לנו בסקריפט שהוא הרבה יותר יעיל לטובת המפתח הזה, ואומר, אוקיי, יכול להיות שתצטרך להשתמש במפתח הזה, אבל כנראה שלא סביר, אוקיי? בגלל זה אנחנו רואים את ה-OR D הזה. פה. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לייבא את זה לביטקוין קור, וביטקוין קור כמובן שיעשה לנו וואץ' על הכתובת הזאת, או אם יש לנו את המפתחות אנחנו גם נוכל לבזבז, אוקיי? זאת אומרת, מישהו יכול לשלוח לנו לפה כסף, נוכל לבזבז. בסדר? עוד דברים שאפשר לעשות עם ביטקוין קור, באמת אפשר לייצר כתובות חדשות עם דסקריפטורים, אפשר לעשות ספנינג בעזרת PSBTs, שזה מי שלא יודע זה partial sign bitcoin transactions, לא ניכנס לזה יותר עכשיו, מי שמכיר מכיר.
ומה אנחנו מקבלים מכל זה? אני רוצה להגיד שביטקוין קור עשו עבודה באמת מדהימה בנושא הדסקריפטורים. כדאי, מי שמתעסק בכלל מעקים סביב הדבר הזה, כדאי קצת ללמוד איך עובדים איתם. אפשר לעבוד שוב עם דסקריפטורים בכל הצורות, אפשר לעבוד עם כל אחד מהדסקריפטורים כאלה, ויש עוד, אוקיי, הרשימה פה היא חלקית, אבל מה שאותנו בעיקר מעניין מבחינת מיניסקריפט זה WSH וטאפרוט. אוקיי, Tools and Resources. נעבור שנייה, אני צריך פה את העכבר. אני פתחתי את כל הדברים האלה. אנחנו פה. אוקיי, בואו נתחיל קצת לעבור. אז קודם כל, האתר הרשמי של מיניסקריפט. אוקיי, זה אתר של סיפה. הוא לא כתב את זה לבד, אבל משום מה זה במערך הכל אצלו. יש פה, בעצם זה הרפרנס העיקרי. אתם לא תמצאו איזה רפרנס מסודר וזה בכלל, כל הדברים האלה הם קצת צריכים להזיע קצת בשביל להבין את כל הדברים האלה, זה לא כאילו מוגש. זה עדיין לא ב-Learn me a Bitcoin? לא, אין, אני דווקא רציתי להציע לו. הם קצת יותר מתוארים פורמלית בביפין, מיניסקריפט פחות, אבל הרבה מהדיסקריפטורים כבר היה ביפין. נכון. מביפ 380 נדמה לי, יש לו שם כמה, כאילו, 87, אני לא טועה. כן. 9 זה המולטיפל, פחות עוד 89. כן, אולי הוסיפו, כן. אוקיי. אז זה אתר של סיפה, ותשימו לב איזה יופי, יש לכם פה כמעט כל מה שאתם צריכים. שימו לב שנייה לדבר הבא, אתם יכולים לבוא לפה, לטעון את הפוליסי, אוקיי? ברגע שאתם טוענים את הפוליסי, אתם יכולים לעשות קומפילציה, ותשימו לב שהמיניסקריפט שלכם יהיה במקרה הזה מאוד פשוט, כי במקרה הזה אותו דבר, אבל הוא גם יגיד לכם כמה זה עולה, אוקיי? יש לכם פה אנליזה כמה זה עולה, והוא יראה לכם את הסקריפט בביטקוין, אוקיי? בסדר? אני אחזור עוד פעם, נגיד בוא ניקח את זה, אוקיי? one of two keys, בסדר? אז יש לנו, זה הפוליסי. זה הפוליסי, ואנחנו יכולים לראות שזה מתורגם ל-OR B, ועם המפתח הראשון, והמפתח השני שיש לו פה את הראפר של סוואפ. למה? בואו נראה איפה הסוואפ פה בא לידי ביטוי. אז פה, קודם כל ה-PK, אתם זוכרים, הוא עושה פה צ'ק סיג, זה הסוואפ שבא לידי ביטוי, ופה הוא עושה את הצ'ק סיג. עכשיו, כבר פה, אני חייב להגיד, כבר הלוגיקה כבר לא בדיוק. זאת אומרת, אני לא יודע כמה אנשים יכולים להסתכל על זה ככה בכללי ולהבין כל מה שזה, אם הם לא ממש התיישבו על סקריפט לעומק, אוקיי? אז כבר פה זה כבר מתחיל להיות קצת יותר מסובך. מה קורה הלאה? למשל, אם נסתכל למשל על, בוא ניקח על, עוד דוגמה מעניינת, probability, אוקיי? שימו לב, יש לי one of two key, one likely, one unlikely. מה זה אומר? זה אומר שאני יודע שיש לי מפתח אחד, נגיד, לגיבוי. סביר להניח שלא ישתמשו בו, אוקיי? אבל בכל זאת אני רוצה לתמוך בו, אני מגדיר את זה ככה. או המפתח הזה או המפתח הזה. שימו לב שהמפתח הזה, אני שם לו אחוזים 99 שטרודל, וזה אומר שהוא 99% probability, שזה אנחנו נשתמש במפתח הזה, אחוז אחד במפתח הזה. אני לא חייב לשים את ההשלמה. דרך אגב, אני לא יודע מה יקרה אם אני אכתוב פה נגיד, בוא ננסה אולי, אם אני אכתוב פה עכשיו 10 שטרודל, זה אמור להיקשה. נכון? כי... נכנסים אחד לשני בעיקרון, לא בדיוק אחוזים, זה כאילו... למה? באופן יחסי אחד לשני. כן, הבנתי, זאת אומרת, אז זה מספיק לו, זאת אומרת, הוא לא עושה את ההשלמה של אחוז ו100%. הוא לא מגיע ל100%. שנייה אחת, רק שנייה עם השאלה, אני רק רוצה להראות רגע עוד פעם שזה מתקמפל, תשימו לב מה הוא עושה עוד פעם, הוא בוחר ב-OR D, אוקיי? ש-OR D, תראה, אנחנו נראה, הוא פשוט יודע לתת עדיפות למפתח הראשון, אוקיי? ופה שימו לב שהוא משתמש במפתח, הוא משתמש בבדיקה רגילה כי היא יותר יעילה, ולא בהש, אוקיי? והוא אומר פה, את ההש אני אשמור על מפתח שהוא קצת פחות unlikely. קודם כל אני מקבל פה את ה-cost analysis, כמה זה הולך לעלות לי, ובדרך כלל הם מבטיחים, תראו, יכול להיות שיש להם באגים בזה, אבל זה מטוסטס כמו שצריך, והם מבטיחים
שזה המסלול הטוב ביותר והיעיל ביותר, ואנחנו יכולים לראות את הסקריפט שמיוצר. שוב, סקריפט שכבר לרובנו כבר היה קשה להמציא, אוקיי? אבל להבין אותו ולטסטס אותו זה כבר משהו אחר. עכשיו, הכלי הזה מאוד טוב, תחשבו שאתם עושים מערכת, אתם מפתחים מערכת, נגיד שכבה שנייה לביטקוין, ואתם מוצאים איזה סקריפט נעילה ואתם צריכים לתכנן אותו, אז הכלי הזה מאוד יעזור לכם במקרה הזה לתכנן את הסקריפטים שאתם רוצים, את הפוליסי שאתם רוצים. אפשר לראות למשל לייטנינג, אוקיי? אפשר לראות את המיני סקריפט האוטפוט ואת הסקריפט שהוא כבר קצת יותר מורכב, אבל אנשים כתבו אותו עוד לפני שהיה מיני סקריפט, אוקיי? זה אפשרי, זה פשוט יותר קשה. עכשיו אני יכול לעשות גם אנלייז למיני סקריפט, תשימו לב שהוא טוען את זה אוטומטית. בואו ניקח מיני סקריפט, בואו ניקח משהו קצת יותר, למשל ניקח נדמה לי זה מצא סקריפט יותר יעיל ממה שמפתחים של לייטנינג. נכון, כאילו הם מצאו בטעות. בטעות עלו על זה, כן. אני חושב שהבחור הנוסף, שכחתי את השם שלו. סנקר, כן, סנקר אני חושב שגילה את זה, כן. אוקיי, אז אני יכול לראות פה שיש לי את המיניסקריפט output, אוקיי? שאוטומטית גם באתר פה, שימו לב, נותן לי פה את ה-result script, ואני יכול פה לעשות analyze, הוא גם טוען לי את זה ישר לפה, אני יכול לעשות על זה analyze. ו-analyze פה הוא כבר בונה לי קצת יותר את העץ, הוא כבר מראה לי, ועל כל זה אם אני גם עומד על כל אחד, הוא נותן לי קצת אינטרנל, הוא נותן לי את הציון שלהם, והוא נותן לי את הטייפ הפנימי, זה כבר קצת פחות משנה לנו בתור משתמשים, אבל שווה להכיר. ושוב, את ה-resulting script, ופה יש לנו את ה-reference גם, אוקיי? וה-reference הזה, מה שהראיתי לכם מקודם, ה-reference הזה זה בעצם, הוא מגדיר קצת את המיפויים, לא קצת, הוא מגדיר בדיוק את המיפויים של מיניסקריפט פרגמנט לביטקוין סקריפט, ממש אחד לאחד, זה ה-reference, אוקיי? אין פה משהו אחר, זה ה-reference. ואחר כך מגדירים גם פה טייפים בסיסיים שאותם קצת צריך פחות, אבל הם מסבירים את ה-base expression ואת הדברים האלה, כמו שיש לי למשל end v, אוקיי? אז זה אומר שיהיה בו verify פנימי וכו', יש לי פה עוד קצת דברים, ויש לי פה את אלו שהם הם הראפרס, אבל אני חושב שהעיר את זה רשום בצורה יותר נוחה, את הראפרס, כן. יש פה את הראפרס, זה פה זה, בקיצור זה הרפרנס, מאוד נחמד, עובד טוב, התיעוד יכול להיות קצת יותר טוב, אוקיי? לא באמת צריך להבין, הם עשו עבודה מאוד קשה להבין ולתעד וכל המודיפייר וכל המחויבים, אבל הבאתי מיניסטריט כבר מלא זמן, אני לא מבין שום דבר בתכלס ממה שהולך שם, כאילו הם חוסכים, זה שהם עשו את זה, אני לא צריך להבין את זה, כי נראה כאילו שמה שהם עשו פשוט, יש לו איזה טבלת תרגום, ראיתי שיש לו איזה טבלת תרגום. הרבה מהעבודה היה פשוט לשבת על סקריפט ולהבין, באמת לנתח ולתאר אותו בצורה טובה יותר, זה היה הרבה מהעבודה על מיניסטריט, היה גם הרצאה מעניינת שאנדרו סיפר על כל מיני דברים מפתיעים שהם גילו על סקריפט תוך כדי, כאילו. הרבה מכם זה גם פורמליזציה, כאילו, הדרכים השונות לעבוד עם סקריפט. אבל זה נראה שהם פשוט לקחו, כאילו, יש להם איזה קובץ ראפר, הסתכלתי קצת בקוד, C++, יש להם איזה קובץ ראפר, ונראה, אתה יודע שאחר כך שפכו את זה פשוט לפה. טוב, תשמע, כמה שאתה יותר חכם, אז התיעוד שלך יהיה פחות קריא כנראה. טוב, אז הארנקים שתומכים במיניסקריפט, יש לנו ארנק ליאנו שהיה בעצם הראשון שהכניס את התמיכה, ספארו, ביטקוין קור כמובן עם שפע של תמיכה בכל דבר שתרצו, מוגבלים רק ברמת הדיסקריפטור ותיזהרו מה שאתם עושים, וארנקי חומרה שהתחילו להכניס את זה, לג'ר, ביטבוקס 2, קולד קארד וג'ייד של בלוקסטרים. נגיד למשל טרז'ור עדיין לא תומכים במיניסקריפט, אוקיי? אז זה עכשיו, שימו לב, נגיד אם אתם מתעסקים בספארו, מאוד קל לראות שאתם בונים את התצורה של הארנק שלכם, מאוד קל לראות איך הדיסקריפטור שלכם משתנה בהתאמה, אוקיי? טוב, נסכם חברים, ביטקוין סקריפט, ראינו שיש הרבה אתגרים, אוקיי? הוא קשה, הוא non-composable, אנחנו לא יכולים להכניס פוליסי בתור פוליסיז, והוא non-turing complete nature, שזה דווקא עוזר לנו, אבל הוא קשה לכתיבה. מיניסקריפט, to the rescue,
יש לנו type, structure language, היא מפשטת מאוד, שפה מאוד מפשטת, ועוזרת לנו גם ל-composition ו-analysis. ראינו שאנחנו בעצם יכולים לבדוק ולייצר סקריפטים שהם יעילים, אוקיי? אני מזכיר שזה בא בשלוש שכבות, שכבה אחת של policy שמתרגמת, מתקמפלת למיני סקריפט, והמיני סקריפט ממופה לביטקוין סקריפט אחד לאחד, אוקיי? אחד לאחד בצורה חד משמעית, אוקיי? מה שאומר גם שאנחנו יכולים לעשות הפוך, תהליך שנקרא ליפטינג, שבעצם אנחנו יכולים להגיע גם מסקריפט שנוצר על ידי מיני סקריפט חזרה למיני סקריפט, אוקיי? descriptor integration מאוד מאוד חשוב בסופו של דבר. מה אנחנו עושים עם כל הדבר הזה? דיברנו על זה שהסקריפט הזה שנוצר, אין לנו הרבה מה לעשות איתו, אוקיי? תהליכי פיתוח וכו', מתקדמים, כן, אבל אם בעצם אני רוצה לייצר, על ידי פוליסי אני רוצה לייצר משהו, האינפוט שלי לכל התוכנות יהיה descriptor, אוקיי? באיזה descriptor אנחנו עובדים? אמרנו אנחנו עובדים עם WSH ו-Taproot, אלה שני הדסקריפטורים שעובדים עם מיני סקריפט כרגע, וזה מפשט לנו בקאפים, מפשט לנו מעבר בין ענקים שונים, יש לנו שם מקרים של סקריפטים מורכבים יותר, וכמובן אינטגרציה מלאה עם ביטקוין קור. זהו רבותיי, תודה רבה.